אמרנו שהבחירות יהיו אחרי החגים. ובכן, החגים מאחורינו, ובעזרת השם, בזכות התשובה, תפילה והצדקה, תהיה לנו בעזרת השם שנה טובה וקשורה. חז"ל מדגישים את חשיבות הצדקה, והמשנה בתחילת פרקי אבות מתייחסת לגמילות חסדים. שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, הוא היה אומר על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ידוע שהצדקה מצילה ממוות. אין בכוונתי לפרוס פה את מצוותיי ולפרט בפניכם, אבל רב אריה גלזר מהרימון, אני מקווה שהוא עדיין פה, לימד אותי סוגיה בגמרא, של מסכת גיטין, דף ז עמוד א', הגמרא אומרת, תנא דבי ישמעאל, כל הגוזז מנכסיו לצדקה, ניצל מדינה של גיהנום. וזה אולי מתייחס למה ששאל, זה גזרות מהשמאל. משל לשתי רכילות, כבשים, שהיו עוברות במים, ורש"י מפרש שם בנהר. אחת גזוזה ואחת אינה גזוזה. גזוזה עוברת, ושאינה גזוזה לא עוברת. הכבשה הגזוזה מסמלת יהודי נותן צדקה, יש לו זכויות ולכן הוא עובר במים. הכבשה שאינה גזוזה, עם הצמר, מסמלת יהודי שעם כל העושר לא נותן צדקה, ועל כן אין לו זכויות מול הסכנות. ברצוני לנסות ולהשליך טיפה מהגזוזה ושאינה גזוזה למערכת בחירות זאת. אפרת מתחדשת עשייה, נטולת מחויבויות, היא באה מקבלת תמיכה מהרחוב ללא שייכות פוליטית כזו או אחרת. אנחנו מורכבים מאנשים שתרמו לציבור ותורמים לציבור, וכולם נכונים לתרום עוד הרבה ביחד. וכל זאת, כל אותם אנשים שנעמדו לימיני ועזבו לי במהלך החודשים האחרונים ומוכנים להמשיך לשרת כחברי מועצה ופעילים בוועדות, הכל על מנת שלא לקבל שכר. אנו באים גזוזים, מוכנים לעבודה, מוכנים להתייצב מול המלאכה. חשוב לנו לקבל גם רוב בבחירות לראשות המועצה, אך לא פחות חשוב, גם רוב במועצה. זכורה לנו קדנציה של ראש מועצה שבה לא היה רוב, היה קשה לנהל את המועצה ככה. יחד איתכם אנחנו מאמינים שנצליח לקבל את תמיכתכם, ובעזרת השם, בעזרת תמיכתכם, בעזרת רשימה אנשים שנכונים לעבוד, בעזרת עובדי מועצה מסורים, נביא כולנו להתחדשותה והתפתחותה של אפרת פה. תודה רבה עודד. רות, בבקשה. ובכן, הערב שמעתם את כל המועמדים. כרגע אתם ניצבים לפני החלטה. האם להצביע למועמדת בעלת ניסיון מוכח בניהול גופים ציבוריים, או למועמד ללא ניסיון, שאולי ילמד איך עושים זאת. למועמדת המכירה את הרשויות היטב, או למי שלא מכיר את הרשויות ואולי ילמד את הנושא. למועמדת שמיד לאחר הבחירות תתחיל בעבודה, או לזה שיתחיל ללמוד לאחר הבחירות. למועמדת בעלת ניסיון בגיוס תקציבים, או למועמד ללא ניסיון כזה. אני מביאה איתי צוות רענן, עשיר בניסיון, בקיא בעבודת המועצה, חושב ומדבר חינוך ועשייה ציבורית, אשר יחד עם כושר היזמות, התכנון וההנהגה שלי, נוביל את אפרת למקום המיוחד. רציתי כאן להוסיף לגבי רמיזות, לגבי ההבטחות שהיו, או התחייבויות. ובכן, אין. לא היו ולא יהיו. אני, מעתה, הבחירה בעצם בידכם. אני אודה לכם על מתן אמונכם בי. תודה. תודה רבה. ידידיה, בבקשה. טוב, אני, גבירותיי, אני מכיר את אפרת, אני מכיר את תושבי אפרת,
הבעיות של אפרת, אני מכיר את הסביבה והשכנים, את הצבא והמינהל, ואני מכיר את המערכות המוניציפליות של אפרת, אנשיה ומחלקותיה. אני, לא כמו אחרים, פשוט מאוד, מדבר איתכם באותו גובה. ולכן אני חושב שאני האיש המתאים להיות איתכם, להיות כראש מועצה הבא של אפרת. ברצוני להוסיף שעד היום ידעתם להתקשר אליי לכל בעיה 24 שעות ביממה, והייתי גאה לתת לכם שירות. אני חושב שכולכם ורובכם קיבלתם את השירות גם בשעות הקטנות של הלילה, ואני מודה לכם על ההקשבה ועל תשומת הלב. תודה ויום טוב. תודה רבה, שבוע טוב.